הארץ בחירה. התקפה של מחלת החולרה מפילה מאות חללים בטבריה. בנמל יפו מתקבצים יום יום יורדים. ופועלים במושבות, מתיישבים, מיואשים, מזמרים לשנה הבאה באודסה. 20 שנה לאחר תחילת מפעל היישוב היהודי בארץ ישראל, ישנה הרגשה שהכל הולך ומתמוטט. והשאלה הנפוצה ביותר באותם ימים היא משהו בנוסח מי יחבא אחרון את הלוקס בנמל יפו. ואז כשמצפים כולם לשיר מעודד, למשהו אופטימי, למשהו בנוסח לא נורא נתגבר, אז פונים אל ביאליק ונזכרים שעוד 10 שנים לפני כן הוא כתב שיר עידוד למתיישבים בארץ. ברכת עם, או תחזקנה. והגלים הראשונים של העלייה השנייה מביאים איתם את השיר כשמודבקת אליו מנגינה של שיר מהפכנים רוסי. והשיר הופך בהדרגה להיות המנון תנועת העבודה בארץ. אל ייפול רוחכם, עליזים מתרוננים. בואו שכם אחד לעזרת העם. Время не терпит дружней за работу. Трогнув престол само сердца царя, близится час рокового расчета. По Риме вспыхнул жизни заря, близится час рокового расчета. По Риме вспыхнула жизни заря. Ты не видать, ты не убадывай, ты не шабей, бай, бай.